אתם יודעים, היה בדור קודם, היה הרבה הראשי של ירושלים, של העדה החרדית, היה רבי יוסף חיים זוננפלד. היה גבוה רבה דמרי סייעה. היה נושא על כתפיו כל דבר ודבר מעם ישראל. היה דן את עם ישראל, היה עוזר לעם, משהו מיוחד במינו. שאלו אותו פעם, איך אתה כל כך מצליח בדבר שלך, שאתה זוכה ככה לזכות את עם ישראל ולעמוד בפרץ? אמר להם, תשמעו, אני לא זכיתי להתחתן לפני גיל 20. התחתנתי אחרי גיל 20. כפרה על זה, קיבלתי עליי כל יום לגמור כל התהילים. כל יום אני גומר את כל התהילים. וכיוון שכל יום אני גומר כל התהילים ומתק את כל הדינים, איך כתוב שם, מי ימלא לגבורות השם, אומר הבעל שם טוב, ישמיע כל תהילתו. אדם שרוצה למלול את הגבורות, למתק את הגבורות, את הדינים הקשים, ישמיע כל תהילתו, כל התהילים. יש בזה מעלה גדולה. הוא אומר, אני כל יום גומר את כל התהילים. וכיוון שזה דבר מטהר את הנפש של האדם, על כן, אני מסיים כל יום את כל התהילים ואני מצליח. אתה יודע מה זה בן אדם? כל יום שעתיים וחצי בערך לקרוא את כל התהילים במילה במילה, מילה במילה, והוא פוסק גדול, רבן של כל ישראל היה. כל יום את כל התהילים. איך כתב הנודע ביהודה? נדבק מאוד בשירות ותשבחות של דוד המלך, שזה דבר גדול להלהיב בלב האדם עבודת הבורא. אתם יודעים, יש בספר עמק המלך, הוא כותב שהוא ראה מאיזה אחד הרבנים הגדולים בזמנו, הוא אומר שבכפר הסמוך להם, סיפר לו אחד הרבנים, שבכפר הסמוך להם היה שם איזה יהודי פשוט, שכל יום היה גומר כל ספר התהילים. הוא האריך ימים. אחרי שהוא נפטר, בתוך 30 יום, הוא בא בחלום לרב של הכפר. אמר לו, תשמע, תאסף את כל הקהל, תגיד להם שצריכים לפנות מהר את העיר, כי רוצים מהאויבים להיכנס ולעשות שמות ביהודים. מהר לפנות, לפרוח מן הכפר. אמר לו, כל זמן שאני הייתי, כל יום הייתי גומר את התהילים, זה היה מגן על כל הכפר. עכשיו שאין מי שעושה את זה, לכן תגיד להם נגזרה עליהם גזרה, צריך מהר לפנות את כל הכפר. נתנו לי רשות מן השמיים לומר לכם, זה קם הרב בבוקר, נבהל מן החלום הזה. הלך, אסף כל בני העיר, כל בני הכפר, ואמר להם, מה הוא חלם? האמת, כל מי שהאמין לרב וקיבל את זה, ברח. אלה שנשארו, כולם שחטו אותם הגויים. כמה תהילים, זה דבר גדול. כמה מיני דברים מציל את האדם, גם הפלא יועץ, הוא הביא אצלו, הוא כותב, מה זה, מה המעלה הגדולה של מי שעושה, קורא ספר תהילים, בפרט שאדם נמצא באיזה צער, באיזה דבר. אתם יודעים, אז לכן כל ערב ראש חודש, זה דבר גדול שאדם יקרא כל התהילים. בכלל, צריך האדם כל שבוע לגמור כל ספר תהילים. כל שבוע. כל ספר תהילים צריך לגמור אותו. אנחנו שהיינו ילדים, היה פה בית הכנסת הצ'רמוקים. היה שם צדיק אחד גדול, קראו לו רבי אברהם וערקנין, עליו השלום. היה מאסף את כולם כל ליל שבת בחצות לילה. היו באים כולם והיו גומרים כל הספר תהילים איתו. אחר כך היה דורש לנו מספר שעה בת רבים, שנים רבות, ככה היה. גם הורינו ראש הישיבה, ביהודה צדקה עליו השלום, כל שבת היה קם מוקדם, והיה גומר כל ספר התהילים לפני התפילה, כל יום שבת. זה דבר גדול, זו זכות גדולה. אדם שיכול, כל שבוע צריך לגמור כל התהילים, אדם מחולק שבעה ימים, לגמור כל התהילים, זו זכות גדול מאוד. ולכן צריך להשתדל על זה. כשאדם יעשה תשובה, בפרט, אתם רואים מה קרה עכשיו היום, נפטר אחד מהרבנים הגדולים השבוע. ביום שבת קודש נפטר מורנו רבי יהושע ממן, זכר צדיק וקדוש לברכה, נפטר עכשיו. היה מגן על כל עם ישראל, היה כל יום גורא זוהר הקדוש, עשה מאה סיומי זוהר.
אתה יודע מה זה, איזה מעלה גדולה זאת? בלבד זה שהיה דיין גדול, ראש אב בית דין מקודש במרוקו, במרקש, וגם פה היה רב גדול, היה מחזקי את הרבים גדול, והאריך ימים, השם האריך ימיו בטוב שאתה בנעימים, והיה מגן עלינו. עכשיו מי יגן עלינו? בזמן האחרון נפטרו לנו עכשיו שלושה רבנים גדולים, צדיקים, זקנים, אם זה הרב שטיינמן, שנפטר לנו בבני ברק, זה גם צריך לעשות תשובה גדולה. מי יגן על הדור? הלכו גדולי ישראל. הם מגינים עלינו, הזכות שלהם מגינה. צריכים הרבה רחמים, מי יגן עלינו? צריך לעשות תפילה. רבי פנחס מוקדסי גם כן היה צדיק גדול, גם היה זקן גדול. היה כל הזמן גריס באורייתא דתגלה. והיום רבי יהושע ממן, זה דורש מאיתנו לפשפש במעשים שלנו, נחזור בתשובה. כי מי יגן על הדור? צריך ממש שהאדם יחשוב על עצמו, יעשה תשובה גדולה, לעזוב כל הדברים, ולעזוב בתשובה. כמה זה שמח שאדם, הוא עובד את השם באמת, בפרט עכשיו ימי השובבים. ראיתי הגאון רב סרד לבדדקי, השם יאריך ימיו בטוב, שותף בנעימים, הוא כותב בדרשות שלו על השובבים, הוא אומר, אני חושב שצריך לברך שיחיינו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את ימי השובבים. כשמגיע ימי השובבים צריך לברך שהחיינו. כל כך ימים חשובים של תשובה. למה שאדם לא יזכה עכשיו לחשוב על עצמו? יש, צריך לעשות, מתי אדם יעשה תשובה על כל המעשים שלו והכל, מה נעשה? הכי טוב לא לעשות עבירות. אבל חס ושלום, אם אדם יש לו איזה עבירות, צריך לחזור עליהם בתשובה. אין כתוב, אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. כולנו צריכים לעשות תשובה. אדם מתבונן במעשים שלו, יעשה תשובה. גם אדם אחר כך הוא שמח. כל יום שלו זה יום בריא, הוא קם בזריזות בבוקר, הוא עובד את השם, הוא שמח בעבודת השם, הוא בוכה על גלות השכינה, הוא עושה תיקון חצות. הנה עכשיו זה פתירת בבסלת, אתם יודעים, פעם הרבנית שלו אמרה, אתם חושבים שתם הרב התפילות שלו מתקבלות, מה שהוא אומר, זה על המקום נהיה. אם אתם תראו תיקון חצות, הוא מוריד שלולית של דמעות. הוא בוכה על כל יהודי שיש לו צער. שזה צער השכינה, שלולי דמעות הוא מוריד. והוא כבר, מצעירותו, היה תמיד חכם שאין כמותו, בקי בכל התורה כולה, בכל השעס, בכל הפוסקים. היה בקי כבר בגיל 18, יכול להיות הרב הגדול שנפטר עליו אביו, היה יכול להיות הרב הגדול של, של, של מרוקו, בתפלילת. אתם יודעים כבר כשהוא היה בבסלי, כשהיה בגיל 7, אמר לאבא שלו שהוא רוצה להתחבר לחברת הזוהר. אמר לו, אתה צעיר. יש במרוקו, היה חברת זוהר. הם קוראים כמה ימים בשבוע, מוצאי שבת, או עוד איזה ימים בשבוע, בלילה, קוראים זוהר. גירוסים זוהר. אמר, אני רוצה להצטרף לחברה הזאת. זה היה חברה קדישה, שהיו קוראים זוהר. הם היו עושים קריאת הזוהר, לא סתם. היו, יש להם, כל ספרי הזוהר מונחים באיזה ארון, והיו מוכרים את הפתיחת האחד. ככה אמר לי רבי, רבנו שלמה שאמר, הראשון לציון, הרב הראשי של ירושלים, אמר לי, מוכרים את פתיחת האחד של, של ספרי הזוהר, מוכרים את הפתיחה. מוצאים ספרי הזוהר, כל אחד עטוף במטפחת של משי, ומוצאים אותם וקוראים את זה, וככה בהתלהבות גדולה, איזה כמה שעות, ככה בקדושה. אז אמר לו בבסלי לאבא שלו, אני רוצה להשתתף בחברת הזוהר. אמר לו, אתה ילד, כולם זקנים שם, אתה רוצה להשתתף? אומר, כן. מה יעשה? ילד בגיל 7. אמר, טוב. ביקש מהחברה הקדישה הזאת, בני רוצה להשתתף את זה. טוב, על הדרבה, למה לא? היה קורא זוהר בהתלהבות. כשסיימו את הזוהר, אמר אבא שלו, היה שמח שבנו בגיל 7-8 סיים כל הזוהר. אני רוצה לעשות צעודה של סיום הזוהר החשבוני. חבוד זה בני, שסיים איתכם את ספר הזוהר. עשו סעודה גדולה. אתם יודעים מה, מרוקו עושים סעודה כיד המלך, לא סתם. זה דבר, סעדני ויבשע. עשו סעודה ככה כיד המלך. אז לא היה לוסטרה, כמו היום יש בחשמל, לוסטרה יפה גדולה, עם חשמל יש לדים, היום כבר נהיה לדים. אז לא היה, היה שמן, שמים בכוסות של, ה, של הזכוכית, אלה הקריסטלים, יש להם שמן, ושמים בפנים פתילה,
וזה דולג. היה להם שם לוסטרה כזאת יפה גדולה של 72 כוסות מקריסטל. וזה היה באמצע שמים, שם כל הצדיקים שמים נר לכבודם, וזה מאיר את המקום. אז הוא בבא סאלי היה ילד בגיל 8-7, הוא היה רוקד על השולחן בסיום הזוהר. הוא אומר למנורה, למנורה הזאת, הוא אומר לה, בחיית רבא גדורי, אני משביע אותך, גם את תרקדי איתי. וככה היה, הוא היה רוקד לכאן, המנורה רוקדת איתו. הוא רוקד לצד הזה, המנורה מסתובבת איתו לצד הזה. היה ילד, תראה כבר הדברים שלו, היו עושים רושם בשמיים. איזה רושם, איזה אור. ככה היה להם כוח מיוחד. למה זה? הם היו כל הזמן נמצאים בתשובה, בעבודת השם, חשק, בהתלהבות. כל תפילה זה תפילה, כל דבר זה דבר, זה זכות גדולה מאוד. זה לא דבר פשוט. אז ככה הדברים שלהם היו עושים פירות, רק הוא מוציא, כשהוא שמח בו. כל בקשה שלו, כן! כמו אתה עושה בקשתי, אני אעשה בקשתך. ואתה עושה יותר מדי, ואני אתן לך נחת. והיה מבקש, והיה נענה. אתם יודעים, זה היה משהו פלא, בבא סאלי. זה היה משהו פלא, אני יודע מה שמסופר עליו. כשהיה, הוא בא לבקר, כשאחיו נרצח, אחיו הגדול, זה עטרת ראשנו, רבי דוד אבו חצירה, רצחו אותו בתפלילת במרוקו, ביום שבת קודש. אחר כך מינו אותו, הרב. והוא בא לארץ ישראל. היה, כשהגיע פה לארץ ישראל, היה מסתגר פה בבית של רבי יוסף שלוש, היה רב של עדת המערבים, רבי יוסף שלוש, פה במחנה יהודה. והיה גר אצלו בבית כל הזמן, והיה בלילה יוצא, חושך, קודם עמוד השחר יוצא, הולך טובל, חוזר. והיה שם כל היום מתבודד, עובד את השם משהו. אותו זמן היה, הרבי אליעזר שלמה אלפנדרי, היה בגיל 117. הוא לא היה רב גדול של קושטא בטורקיה. והוא בא לפה, היה לו כבוד מלכים. כל גדולי עולם היו מעריכים אותו, הוא היה זוכר משהו למד לפני 70 שנה. היה פוסק גדול, משהו מיוחד, קוראים לו סבא קדישא. רבי שלמה אליעזר אלפנדרי. היו באים אדמו"רים גדולי עולם, אדמו"ר ממונקרט, שהיה אז גדולי עולם, משהו מרעישים את העולם. היו באים אליו, היו מדברים איתו, לא היה עושה כבוד לאף אחד. לא קם, לא זע. היה מדבר את המים צריכים, אבל אין לו אצלו מסוע פנים לאף אחד. כשנכנס בבא סאלי, היה בגיל 30. נכנס בבא סאלי, עמד לו מלא קומתו. אמרו לו, מה זה? לאף אחד אתה לא חולק כבוד. זה בחור, זה בגיל 30. אתה עושה לו כבוד, הוא אומר, לא ראיתי בחיים שלי אדם כמו זה, גבר ירא השם. זה נקרא גבר ירא השם? כזה לא ראיתי. ולכן אני עומד לו, שהוא ירא שמיים. ככה אמר אז, משלמה נזר אלפנדרי. אתם יודעים, לא סתם היה, משלמה נזר אלפנדרי, פעם אמרו לו, שהרעידת אדמה שיש, זה יש לבות מתחת האדמה, ומגיע הזמן, והאדמה... הוא אומר, כשבחור רוצה זה רועד, זה לא לבות ולא בבות. אמר להם, אתם רוצים לראות? נתן מכה ברגל שלו על הארץ, כל הארץ רעדה. אמר להם, זה רק כשבחור רוצה, הארץ רועדת. זה היה רבי שלמה אליעזר אלפנדרי. והוא קם כשהיה בגיל 30 בבא סאלי. הוא קם לבבא סאלי כשהיה בגיל 30, עמד לו מלא קומתו. ככה היה להם כוח כזה מיוחד. הקדושה, היראת שמיים, הייתה עושה את הכל. כל כך חזק, זה היה פלא פלאות. אתם יודעים, כשהוא הגיע, בבא סאלי בא לצפת. היה בית הכנסת הארי, אף אחד לא נכנס אליה, הייתה סגורה. אף אחד, היה כבר הכל שם. יש קורי עכביש, אף אחד מפחדים, למה? מי שהיה נכנס, היה מגיע שם, היה נפטר. אף אחד לא רצה להיכנס. בא בבא סאלי עם השמה שלו, אמר, תפתחו לי. אמרו לו, אמר לו, הגבאי, אסור לפתוח, כבוד הרם, זה אנשים יזדקו. אמר, תפתח. פתחו לו. נכנס לשם 4 שעות, התפלל, עשה מה שצריך.
אמר להם, היום כולם יכולים להיכנס. לא יהיה יותר שום נזק. פתח. אמר לחכמי צפת, אני רוצה, תתנו לי איזה יהודי שזקוק לכסף פה בצפת, אני רוצה לתמוך בו. אז זה היה איזה רב אחד פרזי, כהן, שבא מפרס, היה יהודי צדיק, היו אוהבים אותו חכמי צפת. אמרו לו, זה יש פה פרסי אחד, צדיק, חולה, וצריך לו עזרה. אמר, טוב, תקראו אותי אצלו. ראה אותו באמת תמיד חכם, צדיק וחולה. אמר לו, תשמע, אני אתמוך בך, אתה לומד תורה, אתמוך בך כל חודש. אשלח לך ממרוקו כסף. אמר לו, כבוד הרב, אני לא רוצה כסף. התחיל לבכות. אמר לו, מה אתה צריך? אומר, אתה יודע, אני כבר מבוגר, לא התחתנתי. ואני חולה. שאני רוצה להתחתן בשביל להביא ילדים. אמר לו, אני גם אשלח לך כסף, גם אברך אותך עכשיו. אתה תתחתן, תביא ילדים ואני אבוא לבקר אותם. אמר לו, כן, נשק לו את ידו וברך אותו בבשרי ונתן לו סכום של כסף ואמר לו, אני אבוא, אני אעזור לך. לא עבר איזה חודש, חודשיים, בא איזה אמריקאית אחת עם הבת שלה, אישה גרושה, עם הבת שלה, וחיו שם שכנים. היא גם אמרה, אני רוצה איזה מישהו לעזור. אמרו לו, פה יש אדם חולה. צריך תעזרי לו. הייתה נכנסת כל יום, מביאה לו כסף, מנקה לו את הבית, מסדרת לו. היה גלמוד. אמרו לה השכנות, האמריקאית הזאת, נגיד הייתה בגיל 50, 40. אמרו לה, תשמעי, אם כבר, תתחתני איתו. כל פעם נכנסת, יוצאת, נכנסת, לא יפה. תתחתני עמו. אומרת, טוב, אני אדבר איתו. אומרת לו, אולי אתה רוצה להתחתן עמי? אמר לה, לא. אמר לה, אתה צריך להתחתן, אני לא רוצה. אמר לו, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה להתחתן עם הבת שלך. היא הייתה בגיל 20. אמר לה, למה? אני צריך ילדים. את יכולה לומר לה, אני לא יכולה להביא ילדים. אז תביא את הבת שלך. אומרת, אני לא יודע אם היא רוצה אותך. אומרת, אני אדבר איתה. דיברה איתה. אומרת, כן, אני מוכנה להתחתן איתו. כן? כן? אמא שלה אומרת, טוב, אני אביא רופא מיוחד שיטפל בך, מה יש לך, המחלה שלך. טיפלו בו, נהיה בריא כאחד האדם, חזק ובריא. עשו חתונה, הביאה לו ילדים. פעם הבאה שבא בבא סאלי, הוא רואה כבר ילדים מתהלכים בבית. תראה, זה ברכה של בבא סאלי. ראיתם דבר כזה? זה דבר פלא, הצדיקים. יש להם הכוח הגדול מן השמיים לעשות פלאות. יש להם כוח.